וברוכים הבאים לעוד סרטון של ארד חלגואה, רנדום וידאוס ולוגס. ועכשיו אני עומד להראות לכם איך אני מחליף את מסך הבית שלי. נכון, יש לי את מסך הבית הזה של הקבוצה ברצלונה, הקבוצה הכי טובה בעולם אגב. אז עכשיו אני עומד להחליף את התמונה הזאת, לא בדיוק שאני רוצה, אני רק מראה לכם. אז אני לוחץ, נאמר שאני רוצה את התמונה הזאת של למין ימל. עכשיו אני לוחץ על התמונה שוב פעם, לוחץ בשלוש נקודות כבר כתפת, ועכשיו יש לי כאן את התמונה הזאת. עכשיו אני עושה החלה, ועכשיו מה שאני רוצה אפשר להגדר כמסך הנעילה, אני רוצה להגדר כמסך הבית. אז לוחץ כאן, ועכשיו תהיה לכם הודעה. הנה, הייתה לי הודעה למטה. אז עכשיו אני יוצא והולך למסך הבית, ווואלה. אבל אני לא בדיוק רוצה את למין ימל, אז אני לוחץ על גלריה, יוצא מהתמונה ועושה ככה. 3 נקודות, כבר כתפת, ועושה החלה, הגדר כמסך הבית, תהיה לי הודעה, והנה, יוצא, ווואלה. מי שרוצה לראות עוד סרטונים שאני אולי עוזר, אולי עושה גיימינג, תיכנסו בבקשה לערוץ שלי, זה יכול לעזור לכם ממש. ונתראה בסרטון הבא.